אז עכשיו באמת אני רוצה לעבור לשאלה ההפוכה. אם יש סמכות למלך, אז מה נשאר בסמכות ההלכה? זאת אומרת, אולי המשפט יהפוך להיות כולו. משפט של החוק. זאת אומרת, דין הדמלכות, נגיד כל דבר דין הדמלכות זה דינה. יבואו, יוצאים חוק, חוק יחסי ממון, חוק ירושה, חוק, כל חוק שלא מתקנים בכנסת, בממשלה, או בכל מדינה שהיא בעולם, בכל ההיסטוריה. אז זה החוק, אז בעצם מה נשאר מחוד שלנו איש? בשביל מה חיברו כל כך ספרים מכווי קרס, הרי החוק הוא מה שהמדינה קובעת. את השאלה הזאת היא כבר הראשונים שאלו, זאת אומרת, לא, זה לא רק על מדינת ישראל נשאל. אחת התשובות המאוד מפורסמות, השאלה בו מאוד מאוד חדה, חייב להגיד שהתשובה קצת פחות, זה שוט הרשב"א. הוא דן שם באחד מההנהגות שהיו קיימות בתקופה היא של ירושה של אישה, שמתה בלי ילדים, לא משנה בדיוק את הסיטואציה. בכל מקרה הוא אומר, בשאלה הוא אומר, נכון, כל דבר שמאוד קיים, ובאמת אמרו שמתאים כעניין זה, ואז הוא מביא ראיות לשיטה הזאת, ואז הוא ממשיך, ומכל מקום, אינו כן, מפני שהוא משפט גויים באמת, נראה לי שאסור, לפי שמחכה את הגויים, וזהו שהזהירה התורה לפני ולא לפני גויים. כן, זה דין איסור הרחאות. ואבל מי ששניהם רוצים בכך, והוא דבר של המון, שלא נראה תורה את העם שהוא נחלה לו, על רצונם שיעקו את חוקות הגויים ודיניהם, ולא יודע אפילו לעמוד לפני לדין, אפילו בדבר שדיניהם כדין ישראל, כן? יש איסור הרחאות של גויים, שאסור בעצם ללכת לבית משפט של גויים כדי לעקר אותו. אז איך יכול להיות שנגיד שכל החוקים של הגויים מחליפים את כל חוקי התורה? על כן אנו פה תמיים, מקום המשפט בעירכם, מקום תורה, ביתרון דעת, איך נתנו יד לכלל דברים האלו שהסרטן תורה שלמה שלה? ואומר אני, שכל השמח בזה לומר שמותר משום דינא דמלכותא, טועה וגזלנו וגזלה השם. תשימו לב, אנחנו משתמשים בגזלה הפוך כאן. כן? אל תגידו כאן דינא דמלכותא דינא, תגידו זה גזלה. והיא נאמר כן, בטלה ירושת בנו הבכור, דכל הנחלות ותירא שבת עם הבנים, ובכלל עוקר כל דיני התורה השלמה. ומה לנו לספרי הקודש המקודשים שחיברו לנו רבי ואחריו רבינה ורבשי, ילמדו את בניהם דיני הגויים, ויבנו להם במות לוד בבית מדרסי הגויים חלילה. לא תהיה כזאת בישראל, כן, חס וחלילה. אומר, אם בשביל מה יש לנו ספרייה כל כך גדולה של ספרים על נושאים דיני ממונות? אם דיני דמלכות הדינה תקף בכל דבר, אז זהו, הלך כל המשמעות של דין התורה. אני לא אכנס לתשובה שלו, כי באמת קשה להבין אותו. זאת אומרת, הוא מנסה להציע כמה חלוקות, והוא מביא חלק מהחלוקות שהזכרנו קודם. אולי החלוקה היא בין מיסים וקרקעות לשאר, ואז הוא דוחה את זה. ובעצם הוא כן מסייג, אבל קשה לי להבין בדיוק מה הוא אומר. אז איזה סייגים כן הובאו? אז המגיד משנה מביא סייג שהוא טוען שזה סייג שרוב דעות לפניו אמרו, שאף אגב דקיים על הדינא דמלכותא דינא, כבר פרק ימלכו גזלה ועבדה, אני מבין במה שהוא טוען את המלך בענייני המיסים שלו. זאת אומרת, זה לא בעצם בעניינים של בן אדם לחברו, אלא רק ענייני מיסים. אז כמו שאמרתי, הרשב"א עצמו, שקודם בתשובה יצא נגד להכיל דינא דמלכותא דינא באופן רחב, הוא מביא את זה, ולמרות שהוא לא יכול להביא את המגיד משנה, כי הוא חי אחריו, אבל הוא מביא את העיקרון הזה. ויש דוחים, דלא אומרים לה, בעלמא דינא דמלכותא דינא, דברים שהיה נתן מהמלך, כן, כמו שראינו בתוספות, באור זרועה, ואינו נראה. מדאמרין הפרק שתגיע בתבטים, אמר רב העני תלת מילי אשתה אילן אוקוון בר נחמיה, משמד רב הדינא דמלכותא דינא, אריסא דפרסאי עד 40 שנים, כלומר דינא דמלכותא דינא, ומלכה אמר והניק שתועיל חזקה לגוי ב-40 שנים, ומה יענה ותועיל של המלך בזה? זאת אומרת, הרשב"א אומר אי אפשר להגיד את העיקרון הזה, וכאן מגיע הרימה שהזכרנו אותו קודם, קודם הזכרתי אותו כדי להביא שהוא פוסק בעצם לא כמו השני. לא, הוא דוחה את ההבנה של דינא דמלכותא דינא שייך רק בדבר שהוא ענה למלך, שהוא תועלת למלך. כאילו הוא אמר להכל. הוא לא רק למיסים. זו השאלה... יש בסירה בדברי הרשב"א. נכון. פשוט הוא אומר... פשוט הוא אומר שצריך לצמצם את זה. פשוט הוא אומר תועלת. כן. בשורה האחרונה שלו, מה שיש לו... אז אני לכן לא רוצה להיכנס לזה, כי הוא מביא שם כמה הצעות, לכן אמרתי שהוא לא ברור כל כך מה התשובה שלו. הוא מקשה קושיה מאוד מפוצצת, מאוד חזקה, מאוד מפורסמת אגב, היא מופיעה בבית יוסף, וכולם מצטטים את הרשב"א הזה, כן, זה רשב"א מאוד מפורסם. התשובה שלו קצת פחות מפורסמת, אבל לפחות קצת פחות מבוררת. כי הוא מציע שם, וקצת דוחה, וקצת מכניס, והוא כאילו... הוא כאילו מביא את הגישה שמופיעה בשם הרמב"ן, שזה רק דברים שהם דיני מלכות מפורסמים. זאת אומרת, מה זה דינא דמלכותא דינא? זה מה שנקרא פרוטוקול המלכות, זה לא משהו שמחליפים כל שנה.
זה משהו שכבר אלפי שנים, מאז שהמציאו את המלכות קיימת. כן, אז זה נראה לנו אבסורד לחשוב ככה, אבל זה חשיבה שאני חושב שהרבה פעמים מחפשים אותה, מחפשים את הדין המקורי. אז כאילו זה מין משהו כזה, זה גם את זה קשה להבין שזה בדיוק מה שהוא אומר, אני אומר, אני אשאיר אותו פתוח, אני אנסה לגעת במה הסייגים שכן קיימים. אני חושב, וזה אני מגיע לסוגיה בעצם, אפשר ללמוד אותה לפני עצמה, אבל אני רוצה להשתמש בה לשאלה הזאת. זאת אומרת, הרשב"א שאל שאלה שלא ספק היא מובנת. זאת אומרת, אם אומרים דינא דמלכותא, בא, יבוא שמואל עם הדינא דמלכותא דינא, למחוק את כל סדר נזיקין, את כל הדיונים, אז בעצם אני חושב שהדבר הראשון שצריך לבחון זה האם החוק סותר או אסור. זאת אומרת, אם יגיד המלך, יגיד מותר לקחת ריבית. אז אני אסור לקחת ריבית. זו הדוגמה הנוחה, כי ריבית הוא איסור. שאלה מה ההתנגשות שאנחנו תופסים אותה כהתנגשות לא תקינה, ומה ההתנגשות התקינה. מצד שני, אם יבוא המלך ויגיד, בסדר, החוק, ההלכה אומרת שייאוש קונה, אבל אני מבין את זה, זה עושה הרס בעולם, אני רוצה את תקנה שגם אחרי ייאוש צריך להחזיר. בסדר, אם אנחנו נזכרים בכל מה שראינו עד עכשיו בייאוש בלכות גזלה, אנחנו מבינים את המלך הזה, נכון? כן, לקח לשביל המשטרה הרבה זמן לרדוף אחרי הגנה, ותפסו אותו, עכשיו, ייאוש, טוב, זה רק ממון, בבן אדם שקנה על פתור. לא, המלך רוצה לתקן את זה. כאן, השאלה אם זה כבר סותר את דין התורה או לא. זאת אומרת, יש כאן סיבה טובה לעשות את זה. ובעצם אני יכול להבין, יש כאן איזשהו סמכות. אז באמת תראו את הרמ"א כאן, הרמ"א המקור תתווה אומר ככה, ויש יורים במקום, זה סימן עם ג' בהקשר של הלכות הלוואה, ויש יורים זה מקום שהמנהג שהמלווה לעובד גילולים, לא יוכל למוכרו בפחות בשנה, דדים גם כן בישראל שילווה לחברו על המשקות, דדים בזה אחר המנהג. כן, זה בעצם אותו רמ"א שראינו קודם, שבדרך הדין הזה דחה את ה... כן, זה אותו דין שהרמ"א אומר בהלכות גזלה, שדרכו הוא דחה את השיטה שהמלך מצומצם רק לבעלות על הקרקע. אז השח אומר עליו, איך נלמד מדיני הגויים לבטל דין תורה? כן, גושיית הרשב"א. חס וחלילה לא תהיה כזאת בישראל, ולא מבעל אותם פוסקים שסוברים דלא אומרים הדין דין רק בדברים של ענת המלך, ולא בין איש לחברו, אלא אפילו שאר פוסקים, וסוברים דלא אומרים הדין הדריכותא בכל דבר, היינו דווקא במה שאינו נגד תורתנו. אלא שאינו מפורש עצר, זאת אומרת, אומר השח, אני מוכן לקבל שמלך הולך לדין חדש. חדש משהו במציאות. לא יודע, תקנות בנייה. פעם לא היה את זה, המציאו תקנות בנייה, בנייה גם סמכות חדשה. אבל אם מלך משנה משהו בדיני הראיות, או בדיני בעלות על רכוש, זה היה לנו תמיד, מה פתאום למלך יש סמכות כזאת? אבל הדיון בדיני הגויים בכל דבר נגד תורתנו, חלילה ודאי לא עסקים בישראל, ותשימו לב לסגנון הדומה לרשב"א, ואין ספק שזה חצי ציטוט של הרשב"א שראינו קודם בתשובה. אז כאילו, יש כאן, אני כאילו אפשר לראות את זה כקושיית השח, אני חושב שאפשר לראות כאן מחלוקת. מחלוקת בין השח לרמ"א, מה נחשב לסתירה לדין תורה. הרמ"א אומר, תקנות על משכנות זה לא סתירה לדין תורה. זה הרחבה, זאת אומרת, ההלכה בבסיסה לא הניחה שצריך להגביל את תקופת המשכון והבעלות עליו. וראו שזה יוצר בעיות, תקנו על זה תקנות, וזה בסדר, זה לא סותר. לעומת זאת, כמו שהבאתי את הדוגמה על ריבית, אם זה היה ריבית, אז הרמ"א היה מודה, ברור שהמלך לא סמכות לבטל את הריבית. או אם זה היה דיני הראיות, שנגיד, מותר להוציא ממון מחברו, למרות שהראיה הזאת היא לא טובה, כי אני רוצה להרחיב את ההוצאת ממון מחברו, אני חושב שגם הרמ"א היה מקבל את זה, אנחנו נביא עוד שנייה דוגמה נוספת לדין נוסף כזה, אנחנו לא נפתיק לראות הכל, אז נראה קצת בדיוק, נדלג עליו קצת החושן. השולחן ערוך בסימן רשנ"ט, בהלכות מציאה, אומר דין כזה, המציל מארי והדור וזוטו של ים, ושלולות השינה, הרי אלו שלו. אפילו הבעל עומד בצווח, כן? זה מאוד קשור לסוגיה שאנחנו כל הזמן מדגדגת אותנו של קניין רוחני, למה? בגלל הסברה המפורסמת. שפחות מקובל להגיד בשם עוד דוליור, אבל היא כבר מופיעה בצציליאזר, אני חושב, שייאוש עוזר בענייני גזלות ועניינים כאלו. אז אומר הרמ"א ככה, מכל מקום טוב וישר להחזיר, כמו שהתבר בסעיפי, שמה כתוב בסעיפי, שסתם ככה צריך להחזיר רק אם הוא עני שלא להחזיר, ואבא גם מדין אני חייב להחזיר בעבדות אלו, אם גזר המלך או בית דין, חייב להחזיר. מכוח דין למלכותא או הפקר בית דין הפקר. אז בעצם אומר הרמ"א ככה, שיש דין בהלכות אבדה שיש ייאוש,
וסמכות המלך לקבוע חוק שאין יוש, יוש לא קונה. כן? מה שמעניין זה שהשח לא כותב כאן אם אני לא טועה השגה על זה. אני לא אכנס לקצת כאן, אבל אתם יכולים לקרוא אותו, הקצת החושן כאן יש לו איזשהו דיוק שבסעיף הרמה לא מביא את זה, ולכן אני מנסה לבנות כאן תשתית. הוא אומר בעצם, למה אנחנו רוצים לקבל את החוק הזה של המלך? בעצם נוצר כאן איזושהי תבנית כזאת שאנחנו שואלים, האם אנחנו מתקנים את התקנה הזו של המלך? למה אנחנו רוצים לקבל את זה? כי ממילא ההלכה אמרה שצריך להחזיר גם חיוש, שעדיף להחזיר, כן? שמצד, לפני משורת הדין. כן, סוגיה מאוד רחבה, אגב נראה לי גם אמרה ששמואל, זה נראה שאבו עד לשמואל, בכל מקרה, שאנחנו מחזירים בלפני משורת הדין, אז בעצם הרמ"א אומר, גם ככה עדיף להחזיר, ויש דינא דמלכותא, אז ברור שחייבים להחזיר. כן, אז אם נחזור קצת לסוגיה של קניין רוחני, אז אם נגיד, טוב, יוש, המדינה אומרת שיוש לא מועיל בזה, אבל ההלכה אומרת שכן, אז מה הרמ"א יגיד לנו? לא נכון. לא מועיל. מה? שאם המדינה, אם המלך קבע שיוש לא יתפוס במשהו, אנחנו בעד החוק הזה, אנחנו מקבלים אותו. המדינה קובעת למשך שיוש, זה לא... לא יודע, בואו לא ניכנס ספציפית, כי זה, נעסוק בזה קצת יותר בהרחבה. עכשיו אני אביא לכם ממש על קצה המסגל, ציטוטים של האחרונים, ממש פוסקי זמננו, זאת אומרת, מאה וקצת שנים האחרונות, שמתייחסים לעקרונות האלה. אני רק אגיד את זה בקו כללי, אני חושב שאפשר להבין שהרשב"א הציב תמרור אזהרה גדול. זאת אומרת, זה ש... אני אתחיל דווקא אפילו עם הר"ן ומשפט המלך. כן, הר"ן יש דרשה מאוד מפורסמת, דרשה י"ד ודרשת הר"ן, שאומר שמשפט המלך בא להשליט צדק על הצדק, על הוואקום של ההלכה. למה? מה ההלכה עושה? יוצרת צדק שהוא מאוד מאוד טהרני. מה הוא אומר? שרק שתי עדים והתראה וכל הדברים כאלה מחייבים חיובים. מה יקרה? הגנבים והרוצחים והאנסים, כולם מסתובבים ברחובות, כי ההלכה לא תופסת אותם. אומר הר"ן, חידוש מאוד מפורסם, שבשביל זה יש מלך. תפקיד המלך הוא לעשות סדר מדיני. תפקיד התורה מה הוא? לעשות צדק מוחלט. אנחנו לא רוצים לייצר מציאות שאנחנו... פוגעים במישהו שלא הגענו לצדק המוחלט שלו. זו דרשה מאוד מאוד מפורסמת. אלא מה? מאוד אוהבים אותה היום. למה? כי זה הפרדת רשויות. הנה, תן למדינה לטפל בכל ענייני הצדק המדיני, ואתה תתעסק רק במשהו מאוד טהור ומזוקק כזה. כן, הרב ראים, שמעתם אותו כמה פעמים תוקף את התפיסה הזאת בקריאה הזאת של הר"ן. ואין לי ספק שזה נכון לגמרי. הר"ן, בדרשה הזאת, הוא הולך ומסביר למה ההלכה היא דווקא הדבר הנכון. והמלך זה אין ברירה, כשבקצה אתה צריך להשתמש בזה. אתה לא רוצה להפוך את הסדר ולהפוך את זה לזה שבעצם אין הלכה, יש רק מלך. בסדר? אני חושב שעיקרון דומך אפשר להכיל כאן על הדיון הזה. זאת אומרת, הרשב"א ודאי צודק. ודאי שאי אפשר להגיד שדין הדין מלכות הדין, העמים ראשי שמואל הזאת, מוחקת את כל סימני השולחן ערוך, ואין לנו כלום. אלא מה? אנחנו צריכים להבין שצריך סמכות של שלטון להסדרים שהם דברים... או דברים שמשתנים, או דברים שבאמת כמו שקרא לזה הרשב"א או הרמב"ם, הרשב"ם או הרמב"ם, זה הסכמה בני המדינה להתנהל בצורה מסוימת. זאת אומרת, הסכמנו ששטר מסוים עובד ככה, או הצ'ק נגיד, אם נגיד היה בעיה של צ'ק, כמו שהזכרתי קודם את המשנה בגיטין, והסכמנו שזה עובד ככה, אז בסדר, ההלכה לא מתנגדת לזה. זה לא התנגשות עם ההלכה. זה הסכמה להתנהל בצורה מסוימת. ולכן... הדינים יחולו במקומות האלו, אבל זה לא בא למחוק, להגיד אנחנו עושים דיני ראיות, אז בואו נמחוק, נמציא דיני ראיות חדשות. נעשה דיני ירושה, נמציא הכל חדש. דיני ירושה עם זרת הכתוב, הם מפורשים בתורה, המון דיני קניין ואמונות הם לא מפורשים. נכון, הם מאוד הסכמים, אני מסכים איתך. אני חושב שבאמת אפשר להגדיר שדברים הסכמים, אני אגדיר את זה ככה, היום דעתי יש שלושה דברים שצריך לתת להם הרבה משקל לדין הדין מלכות הדין. היו כל דברים הסכמים. בעיקר חוזים ודברים כאלו וקניינים. דבר שני זה התחדשויות. בסוף המציאות מתחדשת, וזה הרב הרצוג כאן, הבאתי לכם, אולי נקרא את זה ממש ככה במילים מהירות. עולה בדעתי ונוגע למציאות שנתחדשה בעולם המסחר והתעשייה, דבר כללי. שמציאות כזאת, מצב כזה, לא היה קיים בימי חז"ל. אף אפשר לא לקבוע דין בזה על פי הכללים שאינם תקנות אלא משפטים ממש. מכל הכל, כיוון שמציאות כזו, מצב כזה לא היה קיים בימיהם, ויש לנו ניסיון לשער שאילו היה מתחדש בימיהם, היו מתחשבים במציאות, וקוראים תקנה משום תיקון העולם,
היא לקבל דין המלכות בזה, הממלא אותו הצורך שהייתה תקנה זו כזו ממלא. בעצם אומר הרב הרצוג, המלכות נועדה לאפשר הרי חז"ל עסקו כל הזמן בשינויים שהתקיימו בזמנה, כן? אז אם תסנדל את המדינה ותגיד אסור להבין, כן, אני חושב דוגמה מאוד מובהקת לזה, למרות שלא נפתח אותה כאן, זה דוגמה היחס לחברות, כן? חברות שיש להן אישיות עצמאית, כל המושג המשפטי המחודש הזה, הוא דוגמה למשהו שלא היה קיים פעם, וברור שכשאנשים מתנהלים, הם מתנהלים עם החשיבה הזאת. עכשיו, אם לא תאפשר איזשהו דין שייתן לזה תוקף, תייצר מציאות מאוד, מאוד לא הגיונית. הרי מה זה, את עשית, הלכת לקנות פלאפון מהפקיד והגבעת, זה לא שקנית ממנו, ידעת שהוא חלק מחברה, ברור שאתה לא יכול לתבוע אותו על, על העסקה שחתמת או דברים כאלה. זאת אומרת, התודעה שלנו היא מאוד מאוד מקבלת את זה. אני אגיד בסיום, כשיש גם צד שני. לפעמים קורה שהחברות האלה הופך להיות משהו שהוא קש, משהו שהוא דמיוני, משהו שהוא לא נכון, ודווקא יש מקום להגיד, כאן אנחנו לא מוכנים להכיל את זה. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא רחב, אני אומר, נגיד את זה ככה. לכן אני אומר, אם אני מחלק את התבנית הזאת, כמו שאמרתי, לשלושה דברים. הדין הראשון הוא דברים ההסכמיים, שזה יחסית פשוט. בסדר, דברים שהם לא מהותיים אלא הסכמיים, אז דבר השני, זה מה שהרב הרצוג קרא כאן, דברים שמתחדשים, בסוף יש התחדשות של דברים, ואני אומר, זה פתח למה שאני אזכיר בקיים הרוחני, קורה משהו, החברה, הכלכלה שמשתנה בה, היא עובדת בשיטה כלכלית אחרת, היא חושבת אחרת, אתה חייב לייצר תקנות שיעמדו בחשיבה הזאת. אתה לא יכול לחיות באיזה מין וקום עצמאי שמתעלם מכל החשיבה הזאת. בסדר? זה הדין השני. והדין השלישי, זה מה שקוראים לו סוג של תקנה טובה. זאת אומרת, וזה קשור למה שאמר קצת החושן ברמה שם, למרות ש... אנחנו נעצור בזה, אתם מזמנים להסתכל כאן באחרונים, שבאמת, דבר שאנחנו אומרים, מה זאת אומרת, היינו מתקנים את זה גם, זה לא דבר שהתחדש, אבל החברה יותר מתוקנת, כמו לדוגמה הייאוש הזה. כן, אומרים, ברור לכולם שיותר מתוקן, שייאוש לא יעביר בעלות, או לפחות לא כשהבן אדם נמצא, לא תחזירו. בוא נגיד את זה ככה. אם אני מדברים בשפה הקבועה והסגורה של הלכות גזל, שמחייבים שיהיה בעלות של מישהו, אנחנו חייבים את דין ייאוש, נכון? אחרת מה יקרה? אחרת לא נוכל לגעת בחפצים, כל הזמן נסתבך. אבל כשמישהו בא ונמצא, ואחרי שהתייאש, פתאום מעצבן אותנו דין ייאוש, נכון? אז תקנה שאתה בא ותגיד שכשאתה יודע מי הבעלים, אתה כן צריך להחזירו, ניסה אבל תקנה טובה. נכון, שאתה זכית בזה, אני חושב שמצאו הבעלים, התקנה אומרת שאתה צריך להחזיר להם. בסדר? ולכן אני אומר, זה מה שנקרא תקנה טובה. זאת אומרת, אני אומר, בשלושה הדברים האלו, זה תקנה שהיינו מתקנים, אנחנו בעד, תקנה שהיא הסדר חדש, גם אנחנו בעדו, ותקנה שהיא חוזית הסכמית, גם צריך להיות בתוך הדברים האלו. אני אומר, לדוגמה, תראו שם רב אברום, יש לו איזה מין חלוקה, הוא אומר, כל זה כמובן שזה לא נוגד איסור הלכתי. עכשיו, אני אומר, השח יותר רחב, הוא אומר, זה לא צריך לא לנגוד איסור, אלא צריך לא לנגוד הלכה מפורשת, כן, אני חושב, הרי מה בעצם הלך על כיוון יותר מתון, שזה צריך לא לנגוד איסורים, או לא לנגוד דינים שהם מאוד ברורים, אני אומר, בדיני הראיות לדוגמה. כן, אנחנו רואים שאסור להוציא ממון ממישהו בלי ראיה ברורה, אז גם יחליפו את עולם הראיות, זה לא כך פשוט שנוכל לאפשר הוצאת ממון. יכול להיות שבהסדרים מסוימים, נגיד שיש כאן שינוי כלכלי, מניצר תקנה כזאת, אבל סתם ככה זה לא דרך להתייחס לדברים האלה. אז אני אומר, זה אידך פירוש, אז אילמור, זו סוגיה אינסופית. הסתכלתי על זה בסדרה שהעברתי על הלכות פועלים, אז 4 שיעורים השקעתי בדינה דמלכות הדינה. אנחנו לא יכולים כאן, אנחנו נמשיך הלאה, אבל נחזור על זה עוד פעם כשנעסוק בקניין הרוחני. אבל אני אומר, בקו הכללי, כן נראה שבעצם, ודאי במיסים יש דינה דמלכות הדינה, זה לא קשור לכל מה שדיברנו עכשיו, זה קשור מה שדיברנו שבוע שעבר. ואני אומר, תסתכלו בתשובות כאן איזה תוקף הם מדברים על העלמות מס, כמה להגיד בקצינות מאוד מאוד גדולה, שבעצם זה ממש גזל. ובצד שני אני אומר, חוקים חדשים, מדינים חדשים, באמת צריך לבחון אותם כמה הם נוגדים את התורה, כמה הם תקנות חדשות, אבל סך הכל גם להם אפשר לתת את התוקף הזה שתינתן מלכות הדין.